שלום ילדים, היום נחגוג לברלה, יום הולדת, חגיגה גדולה גדולה. אז בואו תצטרפו ונספר היום את הסיפור שכתבה פנינה קז. ברלה, צא החוצה, מי זוכה לאט ולא בחיפזון, מי לכל מקום נושא עמו קונכייה, מי יוצא החוצה לחפש מזון, מי הוא זה, החילזון. חילזון, לה, חילזון, מי רוצה אליו לגשת? חילזון, לה, חילזון, בואו לראותו אחר הגשם, בואו לראותו אחר הגשם. אז בואו ונפתח את התיק ונראה את ההפתעות. קדימה, זוכרים איך פותחים את התיק? וואו, איזה תיק אבטיח. כדי לפתוח את התיק בואו נשפשף את הידיים ונאמר ביחד פיק פיק פיק. לפתוח את התיק. יש פה קונכייה. שים, אני רואה גם משושים. אתם מנחשים למי יש קונכייה ומשושים? נכון, ברלה, בואו נקרא לו. ברלה, צא החוצה, אמא ואבא יתנו לך עוגה. מה שמעתי? הנה ברלה שלנו, הוא שמח. קוקו. אתם ראיתם פעם ברלה שעשוי מגרביים? הנה ברלה שעשוי מגרביים. הנה הקונכייה, והנה המשושים. ומה קורה ברלה? אני שמח כי יש לי יום הולדת! יום הולדת לברלה, איזו שמחה. ברלה כל כך היה נרגש, הוא שאל את אמא ואבא, אמא, אבא, אני יכול ללכת לחצר להזמין את החברים שלי לחגיגה? כן, אמרו אמא ואבא, צא לחצר ותזמין את החברים. ברלה ניגש אל החצר, הלך, עד שהגיע אל המלונה. הנה המלונה. מי גר במלונה ילדים? נכון, כלב. הכלב היה חבר טוב של ברלה, וברלה קרא לו, כלבלבי, בוא ליום הולדת שלי היום. כלבלבי? איפה כלב? הוא לא במלונה. איפה יכול להיות? ליד המלונה חיכתה עצם גדולה. העצם, איתה אוהב הכלב לשחק. אבל הכלב לא היה שם. ברלה היה עצוב. ילדים, אני רוצה את החבר שלי. אבל רגע, אולי ברלה ייגש עכשיו להזמין את החתולה? כן, החתולה היא חברה מאוד טובה שלי. היא בטוח יכולה לבוא היום. אני ניגש אל החתולה, לה. ברלה הלך אל הסלסלה. מה? החתולה אוהבת לישון כאן, בתוך הסלסלה. ברלה הגיע אל הסלסלה וקרא, חתולה לי, חתולה, את יכולה לבוא לבקר אותי היום. את יודעת שיש לי יום הולדת, אז תבואי למסיבה. חתולה,
היא השאירה אחריה את המשחק הקטן שלה, את העכברון הקטן איתו היא משחקת. העכברון היה שמוט לו בסלסלה, אבל החתולה לא הייתה. ברלה היה ממש עצוב. הוא אמר לי, לא מבין מה קורה. גם הכלב וגם החתולה לא בבית. אבל יש לי עוד חבר. יש לי חבר ציפור. ינשוף. הינשוף אוהב לישון למעלה, על ענף העץ. ברלה זכה לו לאט, עד שהגיע אל העץ הגבוה שבגינה. הוא קרא בקול, ינשופי! ינשוף! ילדים, אתם יכולים לקרוא לינשוף בבקשה? ביחד. ינשוף! איפה אתה? מה? גם אתה החלטת לעוף? איפה הינשוף? הינשוף לא היה על העץ. הוא לא ישן על הענף. מתחת העץ, תראו מה היה. מה זה ילדים? מה אני מחזיקה ביד? מתחת לעץ היו עלי שלכת, עלים יבשים של סתיו. אבל הינשוף לא היה. ברלה היה מאוד עצוב. הוא חזר הביתה. הוא לא אמר שלום לאמא. הוא לא אמר שלום לאבא. הוא נכנס לחדר. נשכב על המיטה. הניח ראש על הכרית. הוא בכה. מה קרה? כל החברים שלי לא יכולים לבוא ליום הולדת שלי. אני עצוב. אמא ואבא שאלו מה קרה לברלה. ברלה, צא החוצה. ברלה, צא החוצה. אני עצוב. אוי, ילדים, מה דעתכם שאנחנו נשמח את ברלה? מה דעתכם שכולנו נכין לו עכשיו חגיגת יום הולדת שמחה? אתם רוצים? יש! מעולה. אני אזיז מעט את המלונה, מעט את עלי השלכת, כי עכשיו אנחנו צריכים להכין כאן מה אופים לכבוד יום הולדת. נכון, עוגה. אנחנו נאפה ביחד עוגה. עוגה. שוקולד? כן. אז מה צריך בשביל להכין עוגה? יש לי קערה. בתוך הקערה אני רוצה לשבור ביצים. כמה ביצים הבאתי? 1 ו2. נוק נוק. בום. נוק. בום. ועכשיו אני אערבב את הביצים. מה עוד נשים? מה דעתכם שנשים גם קמח? מצוין. אולי נשים גם סוכר שיהיה מתוק. נהדר. נערבב קצת. שמן. בוק. נהדר. קצת לבחוש. ובסוף ידידיי, מה חסר? שוקולד. הנה. העוגה מוכנה. נכניס לתנור? קדימה. חמודים, אני מכניסה את העוגה לתנור, ואתם תחכו שנייה. התנור יהיה כאן מאחורי הגב שלי. יופי. עכשיו נארגן את הבית.
ונתלה בלונים. בלון כחול, בלון ירוק, בלון סגול, בלון אדום, בלון צהוב. וואו, הבלונים מוכנים, הכל מוכן. מה עם העוגה? אוי, שלא תישרף העוגה, אוקיי? אני בודקת אותה. וואו, נראה שהיא תפחה ממש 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 יפה. וואי, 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 איזו עוגה חברים, הביטו, עוגת יום הולדת מושלמת, עם שוקולד וסוכריות, עם קצפת ונרות, בדיוק בשביל ברלה. איזה יופי. ברלה הריח את ריח העוגה. הוא אמר, מה קורה שם ילדים? אני בריח עוגת שוקולד. הוא פתח את הדלת, ומה הוא ראה? אני לא מאמין! אמא, אבא, וואו! אתם אפיתם את העוגה? כן, אפינו לך את העוגה בעזרת כל הילדים. וואו, תודה. אתם יודעים למי אני מתגעגע? אני מתגעגע לחברים שלי. לכלב, לחתולה ולינשוף. לא סיים ברלה לומר את כל שמות חבריו, פתאום העוגה התרוממה. בום. נביחות של כלב נשמעו מתוך העוגה. הו! מי זה ילדים? הו! זה הכלב! ברלה, בוא, צא החוצה. למה אתה חשבת שאני לא אבוא ליום ההולדת שלך? אתה יודע שאני אוהב אותך. התחבאתי לך פה, בתוך העוגה. מי זאת? חתולה. חמוד שלי. גם אני התחבאתי בתוך העוגה. מזל טוב ברולוש. מי זה מתעופף? הינשוף החליט לעוף. וואו. מזל טוב חבר שלי. וכל החברים שמחו כל כך, והם שרו לברלה, קדימה בואו נשיר גם אנחנו, אפשר לקום ולרקוד. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לברלה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לברלה. חג לא שמח וזר לא פורח, אך היום יום הולדת לברלה. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לברלה. אין חגיגה בלי עוגה. אין חגיגה בלי עוגה. אז תגידו איפה עוגת יום ההולדת שלי. וברלה נשף על נרות יום ההולדת. קדימה ילדים, קחו הרבה אוויר ובואו ננשוף ביחד. מזל טוב ברלה חמוד. הבאנו לך מתנה. איזו מתנה? אתם סקרנים? מעניין, אולי אתם מנחשים? בובה קטנה של דרדס.
מתנה ליום ההולדת. וואו, פרלה שמח, החברים שמחים, ומה שנשאר זה לזלול את העוגה. אני בטוחה שגם אתם רוצים לטעום מעוגת היום הולדת, נכון? נחתוך מן העוגה ובואו כולנו נהנה מהטעם הטעים. איזו עוגה נהדרת, עוגת יום הולדת. לשום חילזון בעולם לא הייתה כזאת מסיבה. מזל טוב פרלה ומזל טוב לכל הילדים שחוגגים יום הולדת.